ואני חשבתי שאני אגיע לגיל 90 וכמעט 7. אבל גם היית צריכה לחיות עד עכשיו כדי לספר, כי לא סיפרת. רצו בטרזים שאני אכתוב, ורצו ביד בשם. הנה, את רואה. לא צריך להיות חלשים, לא צריך להיות חזקים כשמספרים. אי אפשר להיות חזק. אי אפשר. וזה עוד היה טוב. וזה עוד היה טוב. זה פלא שעברת על זה. אני חושב, איך יכולתי? היה להם מזל גדול להורים שלי. ממש ממש היה להם מזל גדול. תראה מה זה, אלוהים בירך אותם. איזה חיים ארוכים, איזה... אי אפשר לדעת שזה בדיוק היה פה. ומה זה פה? פה היינו? אני רוצה לראות מספרים. מה? זה מסוכן, זה מסוכן. אני לא הייתי נכנסת. רגע, דרך אגב, יש פה שביל. אם רוצים להיכנס, יש פה שביל מעץ. איזה זוועה הייתה פה, אה? בן כמה היית שהגעת לטרזה? בני כמה הייתי ש... זה הוא שם, זה של אבא שלי אולי צריך. כן. אז אולי כתוב כתובת? Idylické městys, čili něco mezi vesnici a městem na břehu řeky Odry. Hmm. A bylo to město, které bylo teda, kde byla početná židovská komunita, kde byla ale velká továrna na chemička na výrobu sody a taky na výrobu kameniny. Ze ima šil báli. גם זה, את האישה יפה. וזה בעל השני, שהוא היה טוב לילדים. אני הכרתי אותו. בזמן המלחמה אנחנו ארזנו את זה ושמנו את זה לאדמה. זה סבא והורים של בעלי. זה סבתא, שהיא עוד קברו אותה בזמן לפני שהיטלר בא. זה הסבא. הוא היה, איך קוראים? אין רייזנדר. הוא ממקום למקום, מעיר לעיר, ומחר... מרצ'נט. חומר, בת לציפות וציפיות. הוא הלך למחנה. To byla ta škola, ona už dneska nestojí, a toto je ta škola na těch fotografiích. Teďka u nás základní škola, v té době on chodil do obecné školy německé v tom Hrušově. Lichtblau. Erich, tady je. Byl on dobrý žák nebo není? Takový prostě, ale jo, dobrý. Jo, dobrý. Toto je základní škola. Вот его учитель, Эдмунд Лангер, видишь, сидит. А вот он здесь записан. Бен адам, ше хай бе, зман бе, казе,
לא חושב על זה, איזה זמן זה. כי אף אחד לא הבין את זה. לאט לאט הרגשנו איזה, לאן זה הולך. כן, אתה רואה, תסתכל למקום הירוק הזה, מה? כמה מוות. כמה מוות, כמה מוות, כמה אכזריות, כמה רשע, כמה... כמה רשע, כמה רשע. מעניין באיזה בניין היא הייתה. אבל איפה חדר הזה, אף אחד לא יודע. וגם אין, גם אין את המספרים על החדרים כבר, את חושבת? אבל אין חדרים. אין חדרים. הכל שבור. ואי אפשר להיכנס פנימה בכלל? בגלל שעכשיו זה הבית ששייך לעירייה. כן. אימא שלי הייתה בחדר שהיה למעלה. כן, עולה מחדרים האלה. אם יש פה מין גג כזה, אז... אבל את יודעת כאן, אם אנחנו נכנסים כנראה היה בקומות העליונות שם, אני מניחה, נכון? ואין בכלל מדרגות שם או משהו, שזה סגור. אז אימא שלי הייתה למעלה. זה לא יאמן, אני לא זוכרת את זה. נעשה בלאגן יותר גדול. שזה יהיה חלק. וואו. פה בעלי עשה מכפית כסף, כפית של קפה. כסף הוא... דפק את זה, עשה את זה לגמרי דק, והיא היסטוריה שלנו. זה אוסטרבה. אוסטרבה. איפה שגרנו. סיפר לך שהוא היה בהמבורג ושם היה לומד אמנות ו... כן, הוא סיפר לי שהמבורג, נכון, כן, ושם הוא למד דקורציה וגם גרפיקה. טוב, הוא היה גם בצבא, אם קראו לו לצבא. כן, בצבא צ'כית. כן, צבא צ'כית. הוא עבד אצל ריקס מרחוב הראשי. פירמה ריקס, פירמה גדולה. הוא עשה גם ויטרינות, הוא גם צייר. ומה זה פה? פה היינו? כן. כן, זה ממשיך. כן. יש לך את הפנס שלך, רני? מעניין. סתם, זה מין בריסטול כזה שמזכיר לי את הבריסטולים של אבא שלי, אבל זה לא. כל הציורים שעשיתי, עשיתי את זה בשבילי. איזו הוכחה של מה שקרה. עד כמה הייתי כשהתחתמתי.
ב-37, כשהתחתנת, היית בת 23. שבת בערב, לפלס קלר שם, איתה מוזיקה, ובא בחור, מסתכל שמאלה וימינה, אמר, אני אמסור את המעיל, אני אבוא. חשבתי לי ככה, טוש-טוש. תגיד תכף שאתה לא תבוא. ועוד כמה דקות, הנה הוא. הוא בסדר? אז הזמין אותי לרקוד. הוא אמר לי, אני התאהבתי מרגע ראשון. זהו, וככה אנחנו נשארנו. הוא היה בן אדם שקט, בן אדם טוב. הוא חשב מה שהוא עושה. לא היה ספונטני כמו משוגע. שקט. הוא לפעמים, עם השקט שלו, הוא היה יכול להוציא אותי מהשקט שלי. כשאנחנו התחתנו, אנחנו התחתנו בפולין. למה? כי ההורים שלי היו שם. אנחנו עזבנו את באוסטרבה, את הכל. ורק פקלח ורוקסק לקחנו. בפרק בעלי עבד בבניין. כן. אני התנדבתי ללכת למטבח שנותן אוכל לאלו שברחו מהבתים שלכם. ושם דאגה לנו את הקהילה היהודית עם חדר, נתנו לנו. איזה חדר היה לך? איפה היית? בבית החלוצות, איפה היית? לא, זה לא בית פלוצות. זה מה? היה קסרנה. קסרנה, זה קסרנה. נו, זה היה מין קסרנה. כן, זאת קסרנה עגולה, מרובעת כזאת עם חצר באמצע, נכון? מה? בכניסה, בכניסה. באיזה צד את היית? מה, אני חושבת זה שמאל. אני רוצה לראות מספרים. בסדר, היה 305. כן, אבל את המספרים כבר אין, אבל את היית, עלית במדרגות למעלה למעלה? ואת היית בקומה שלישית, איפה שיש רצפות מעץ? כן. היה לך שם גג משולש מעל הראש? כן. תקרה מקיר או מרעפים? התקרה הייתה מקיר או מרעפים? מעץ, מה היה תקרה? את זוכרת? אז יש לי blackout. מאוד מרגש להיות פה, כן. כן, הנה, רק רגע, אני נותנת לך לדבר עם אמיר. סבתא? סבתא? היי, זה אמיר. תגידי, כשנכנסים לתוך החצר, עוברים מתחת לבית, את היית בצד שמאל? מפרק נסענו קבוצה ציונים, בנים ובנות, אנחנו היינו זוג יחיד נשוי. להכשרה. זה מראה הכשרה. Мученою мыслью идёт.
שתלתי בדובשיצר תפוחי האדמה, ולא הייתי בין הראשונים. אז בכיתי. אז המלווה שלנו אמרו, יאללה, לקרוא את החיטה, להעביר ממקום למקום, כי היינו הכי טובות. ומהכשרה, אתם הייתם זוג, אז הלכתם לגור בפיסק. ושם אנחנו גרנו, שם אנחנו קיבלנו דירה. עד לנסיעה לטרזיה. וזה נראה כמו התחלה של טרנספורט. נומר, כן, נומר משהו. טרנספורט מספר, איזה מספר טרנספורט אתם הלכתם? את זוכרת? בבקשה, הנה זה, זה ה-98. זה ה-98, זה מה שכתוב מאחורה. 98. אנחנו ישבנו בטרנספורט עם הפקלח שלקחנו להלאה. ובעלי לא היה לו שקט נפשי כל הזמן. פתח את זה וסידר ושינה וזה. אמרתי, תעזוב את זה, תעזוב את זה. אל תתעסק עם זה. והוא קצת פחד. אז אני אמרתי לו, תראה, אנחנו צעירים, והעץ לא יחתכו עלינו. למה בחרת לצייר קריקטורות? רציתי להראות שאפשר לצייר דברים גם כן כאלה שאסורים. אז ציירתי את זה, מה ש... הכי קרוב לאמת. זהו, ואיך הרגשתי את זה. טרגי קומי. טרגי קומי. היא אמרה שהיה לה מיטה שזה היה מעץ כזה, שהיה שם מין קורות עץ כאלה, והיא לקחה את הציורים של אבא, וזה היה שבור הקורות, אז היא פשוט זרקה את זה פנימה. אני... אבא חתך את הציורים שלו? אני גזרתי את זה עם משפריים. גזרתי חתיכות. חתיכות. היו טקסטים בזה. הוא עשה מזה פאזלים? הטקסטים הוצאתי מזה וזרקתי. את הסלוגנים נשארו לנו בראש. כאשר לא ידעו, לא ידעו מה, מה זה. מתחת למיטה שלי היה, זה היה מעץ וזה היה שבור. אז שם אני הכפיתי מתחת למיטה שלי. אולי העיפה את זה ככה למטה, אולי כל זה היה מכוסה והיה... אני יודע. אם היינו מתחילים לבדוק פה את ה... מה? אולי יש פה עוד ציור אפילו. אני יודע מה שיש פה עוד. אבל זה היה משהו כזה שהיא פשוט זרקה את זה בין הרווחים, ואחרי המלחמה הם באו ונכנסו בפנים והוציאו את הציורים. היה לי פחד. שמה? שיגרי לי משהו. אבל לא זרקת אותם לפח. הוא עבד במשביר שנים בכל בו שלום, בתור צייר וגרפיקאי וחלון רבה. משהו נשאר בתל אביב שהוא עשה?
בתל אביב, אולי לא, ברעננה שלטים הוא עשה לחנויות. כן. שם עד היום יש שלטים, ככה מספרים לי. אני אהבתי לרקוד, אנחנו השתוללנו. עוד בגיל מבוגר, עוד מעל גיל 80. בכל השטויות. הוא, עם הציור שלו, הוא היה עסוק. תמיד, הוא אהב את זה. הוא אמר תמיד, זה מקצוע שלי וזה הובי שלי. כן. עד לסוף. Замкнутый днешний день, сердце на клич, пас не змізі нігди нам. Нігди не одійде цей день прийш, зі що вже мені вспоміна. Я вім, же в животі лзе прожит'єн пар такових малих вір. Єдиний таковий снуний день, ді отсу Jedri bil Och nigdy zmizet ne smi Tych par chwil ze dwo Moje serce dne swi Że zamknął si den straveni sebo Zamknął si dneśni den do truhli snu Pak zostaneš dal se mno Pak budeš svietle mých šedých Ну, єш планет стале тмою.